סויטה דף י' ד' ודרשי פצחון בעזר השם דילצת צווי אישור אספון הפרד קבלת ואב שולם. מיראלטן דו ימיתן רדן פונם לבן פון אב שולם, דזום פו דוד המלך, ישתית עם פוסיק ואב שולם לא כך, ויצב לו יבחיו משעסות גילט, שנבג ישתלת המצווה לזכרו אס מצווס אשר בעימק המלך, כי יאמר אין לי ואין. בעבור אז כרשמי חונש כנזו נדוס דיין דזייך הפמיר, ויקרו למצבס על שמוי, ויקרו לו יד אב שולם עד היום הזה, וסידו בבוסט אונטר הרזייסים. שתלצה לגמור ואב שולם לא כך, ויצב לו בחיוב. מהי לא כך? דשתים ואב שולם, היציב לו בחיוב. או, אמר יש לו קיש, שלא כך מכך רע לעצמוי. עוצר גינומן דימלוכה לבדיקרית, עוד מוירת גבני דובידן. ונותווג ישתל דימצבו לזה יחדם עזרס דמלך בעימק המלך. אשר מצבס אשר בעימק המלך בגוימו. אומר אבי חנין בר פופד, המלך דום אין דרי בשתם. סיגוון בעיצה עמוקו של מלכוי של לילום דרי בשתר, וסריס דקייסף ניבלת עד גויזר גבנוב דובידן, נכסיב דרי בשתר דוקפה דוביד נורדי מייסף ומבס שבע, הנני מייקי מולך רואו מבייסחו. וזה אבשולו אם את מקיים גבן דייצה היציב, ולא תסמקיים גבן, תוסיס מצבס דבור אופן רי בשתו וששתית לא למשם דבור חון ניצו בשמיים, ונעוד גירוף די מצבוס על שמוי ארות גורג ועל די רו, ועוז דוד המלך עוד גאת, הזום עושה את מירת גבן עיניהם, זו לרי גרוף ורוב זין נומן, ויקרו ליד אבשולו אם הזה רוף מנוס ביזנט. כיועצה בדובר תואימר, הגירות תנזר וסמיזוג דו בהימק המלך, ישתית בה יוסף הצדיק, יין כבובינו שיקתם צייני ברידו. שתית בה ישלוחיו מעימק חברוים. עזרה שינחו משי מסביר, אז מעימק חברוים איזה נברג, נשתית העימק. נוסימי צזוגן, אז עומר הפחנין בר פופה. דרשי כי גיוון בעיצו עמוקו שלא יסו צדיק אברום, שקובו בחברוים, דכסיב, וזרי בשתזוקתם יודע תדע כי גי ריה זרחו. ודרשי כי יוסף צודי ברידו, דוסו טונגים צוקייק לנזח, דידן זה הרויס גני מצרים, עמודם פקפט וכו'. שתית עם פוסיק, אז אבשולם ארדים הצייבו פבוס כאומר אין לי ואין, וליאבו לי בוני, ואוקסיב היבולדו לאבשולם שלושו בוני בו בעס אחס. זו דימור צווי גג, אין גאין גאומר רבי צחוק ברב דימי, שלא יהיה לו בין אוגון למלכוס, תגבולת מזוגדין כפונם תגמחת מצייבו. אף חיסדו אמר, זה הנה קינדר, זה הנה גישתורם בחיוב, גמירה כל עשוי רב תפורוסו של חבי רוי, אינו מניח בין ליורשוי. אנדרזון עשי מידו כנגד מידו, אלפה ברנט ינם סמייסים, ועוד גשתורם זיינם מייסים זיינם קינדו. ויהיו אבשולם יקל ילד איוב, תפברנט יויוב ספלדה דכסיב, ויאמר אל עבודו, ואבשולם זוג זירהו חלקס יויוב אל יודי, ולוי שום סוירים לכו, ועציסו אבו איש, ויציסו עבדה אבשולם אסר חלקו באיש. עושה מגלון תנימישנה, וכן להינן הטויבו, נזדרי בשתרצולת מידו כנגד מידו, מיריום וכולי, זית גברת פמוישה רבינו משעס מתמרנגי ואופן יאויר, עוד יידן גברת אופיר זימטג. פרקדי גמור הדוסיס מידו כנגד מידו, מידומה. אוסם זיג השתנו לגברת חודש הייתה פמוישה רבינו, אוכה שיבו יוימה בגברת פיום. אומר הבא יאימם דף הרכתן, ולעניין הטויבו אין איקן, בצולת נשמידו כנגד מידו, בצולת מרר וידי מידו וסרות גמחת. אומר לרובה ובכן לעניין הטויבו קוטונה, אלא מרוב אוכל קוטוני, וכן לעניין הטויבו דבויסו מידו, מדיזל בסור דזח, אז יצולת מנם, עובר אולי לא מידו טויבו מרו במידה ספורונוס, המצולת נוחמרה. דמייסי גוון דוורטן, מגאוג יצולת מדוורטן, עובר מצולת מתעסח מרו. שתית עם פוסיק, אז מיריום, ותיסצה ואחויסו מרוחויק, לדי יומה יעוס אלוי. עומר אבי צחוק פוסוק זה כולוי על שם שכינה נמר דשכינה גוון איתו. על אל לברטוף ומפוסיק זמרמז ודשכינה, ותיסי צו דכסי ויובו השם ויסייצה בגוימו. האחוי סוי דכסי ואמור לה חוכמו, ועוזדרי בשטרז דמקור החוכמו וסישתית כי השם איתי חוכמה מפיו דעת ותבונו, היא זה אחוי סייאת. מרוחוי דכסי מרוחוי כשם נראו לי. לדיו דריכתי כגירסה דכסי כגיל דיו יש השם. מו דכסי מה השם אלוקיך שואל מאימוך. יאיוסי דכסי כאילו יעשה השם אלוקים דובו. לוי דכסי ויקרו לוי השם שולם. שתית עם פוסיק ויוקום מלך חודש על מצרים וגוימו דגמר דאלק זירס. אבא ווסטה מחליקס רב ושמואל, חד אומר חודש ממש, וחד אומר דרזל בר פארוינו שנשחת שוק זה רויסוב. מאן דומה חודש ממש דכסיב חודש, ומאן דומה שנשחת שוק זה רויסוב דלו יקסיב, ויומוס דר מלך מצרים ואים לו יחצווי את הרושתותם. שתית נו ויוקום מלך חודש, היטא את זרזל בקיסר צח אי בגדרית.
אשר לא יודע אס יוסף. איזו אי מירטה כפנדר זלבר, איזו אוסיס לא יודע אס יוסף דעבד דומה כמען דלא יודע לי כלל. והיו אמר אל עמוי, הנה עם בני ישראל. טונה, הוא התחיל בעצם, התחילו אירו טונגים פארו טונגים צזוגן, הנה עם בני ישראל, לפי כוח לא כתחילו. הוא התחיל בעצם, התחילו דרסיב, היו אמר אל עמוי, לפי כוח לא כתחילו כדרסיב, ובכו, ובעמכו בכל עבודכו, יעלו הצפרדים. שתית אובו נשחק כמו לוי. לוי? לוהם יבואי לצודין, אומה פחום בברדי חנינה, זו מזוג בויו ונחקם למוישיון של ישראל, פרי בושטן, זוכה חוך מכנגדוי. בבנת דונום, אז מנשקנן טרופוף צריק, ועל מרווייסן זוך, אז המחק מידו כנגד מידו, בדוי רמבל, באנשי סדוים. נידוינם בו איש, איניש כדאי, איש, כנראה משתרוגם, כסיב כינה השם בו איש יובוי, וכסיב כי בו איש השם נשפוט וגוימו, את רונזך תוגם בו איש. את מנדן זה נידן בחרב, כסיבו בחרבו יסקול בוסו, אלו בויו ונדונם במים. שכבר נשבע הקודש ברוך הוא שאינו מי וימה בו לא אילום שנאמר, כי מי נויח זו יסלי וגוימו שתתו יסגיפו אותה שנשבעתי מעבור מי נויח עוד על אורץ. אום זה גמר דגזייר ופנריים ופניקין דרידי ועשר. הרובר והן אינו ניודים שעל כל לא אילום כול אינו מי ועזי בבר מאבל, אבל עלו מאחס ומי ועשר. אינמה, הוא אינו מי ועשר עובדם פולק. אבל הרזגוירם אז אין בויים ונויפלים בסויכוין דיבאסו. וכי נויים אתה כבים סוף ומצרים נוסים לקרוסי. והיינו דום הרבה לא זו. מהי דכסיב כי בדובו ראשר זודו עליהם עדי שתית בפרשה סיסרוי. ואז זוגת אז דיגויים מגיטרוב דשטרוב דמצרים בדובו ראשר זודו עליהם. זודו לא שנגי קחץ. בגדי ראש הבישלו בו נזבשלו. אז מקור נמוין יש בדבאסו. מהי מאש בדי זודו לישנו דגדי ראו דכסיב ויוזד יעקב נוזיד. אומר הבכי ברב אומר פסימוי, מרום בקבולה אז שלוישו אויו בויסו עיצוף ונשחק מולוי. בלעום ואיוב וישרוי. בלעום שיהיו העצורת מיעץ גבעונו ונשחק מולוי, לא מראה מפניקין נריים, איז נרג, איז מידו כנגד מידו, פנם גארגד ומחמס מידיון. איוב ששוסק עוד גשוויג, נידוין באיסורים, בבוז דגויס איסורים וסייב את גיאט, וזה בבוז דפשט וזדרוך לנר מתנוח אחורי נמזוגן, הסבוסדוס מידו כנגד מידו, ועל ווס שווייקסטי, אז זה אף שריין, אז תיקור איסורים, אז מות איסורים, נצמו שרייט משין. איסרוי שבורח, צנשקנט קריג מתפארו, איזה אנטלופם, זוכו מבני בונוב שיושבו בלישקס הגוזיס. ידענדר זונג סימידו כנגד מידו, אירות אנטלופנו דליקט, זיין תפקיד פון זיין דיועץ, פון פארוי, זיין קינדר, זיין דיועצים פון כלל איסרוי ללישקס הגוזיס בליסנדון. שנמה, ומשפחויס, סויפרים, עושים הרמבז וסנדון, יוישווי יאבץ. יאבץ, זו קטרה שתלמידים פו יאבץ, הסביבן האודום גודל בתוירו, וסישתית עם דברי היומים. ורזן לזה למשפוחס, תרעוסים, שמעוסים, סוחוסים, אימו הקינים, הבויים, מי חמאס, אבי וישריחוב. ובוסי דוס הקינים, הקינים דוסיז איניק לך, פוניסרוי, וסישתית ובני קוקסיב ובני קיני, חויסן מוישה וגוימו. ובוסי דוס תרעוסים, רנקטרה של פון ספרי, צווי פשוטים. עודר ששומו טרוו בר סינף על הפרוף מזעזי, עודר ואז הם גזצים בשער ירושלים פון סנדר, שים אוסים, ואז יגוון, זה נמנת כקינדר פון יוינודוב בן רוחב, ונזום אויסגרץ, זה עתת נסיבויים ושתי דותנים פוסיק, ונסוחוסים, זה גזצים סוקס וששתי דותנים, ומירוב זה משפוח אוי סויפרים, זה סנדר, ונכת פון טרוסים זה פנות, זה זיק נשאר. שתית ונלחם בונו ואולו מנו הורץ. יבוסי גוון דדייגה, אז ונלחם בונו, ונתום הזה יגן אבק פונדו, עד רב, זון זה הרויז גפונדו, מותוך מירה פונזי. אלו מי ווס מיינד ואולו, אז אין און זה הרויז בפן. איז ואולי נומי בוילי, אומר הבא בבר כהן אינו חנמי. דו סום זה יגימנט. אז דיד נמרחום אלט נמיצר נמיצר מלדף אבק פונדי לנד. נו, זה יבין ז'ון שלך טוב זיך, אל תפתח פה לעשות, איז קודם שמקל ללסעצמוי וטוילי כי ללא סוי בחבירוי. שתי דו יסימו אולוב סורי מיסים, עלי הם מבוילי, זוג דיגי מורה. סיגי תוכוף ומאוב הנשחק מולוי וישימו לו סורי מיסים, המתגדחת מגמר דידן זו לארבטן, טון נדבר רבי לוזו ורב שימן. יבוסי וישימו אול לוב, מלמד שהביאו מלבין, דוסה אפורם הדפוס, וסינדם טופ מנהריים דיפלטה בי סיברת הלווינו, וטולו לו לפארוי בצבורי, וקולחות ואוכות מישראל וסמזוקתם גי ארבטן, שאומר להם מיסטניסון אם נמפונה, ככן נשמע ארבטן, אומר לו יקלו מיסטניסאת היויסו מפארוי, ידוסה ויוסימו אול לוב, סורי מיסים. סורי מיסים אין צזוג דובור,
שהם מייסים, ודו סליק טרוף די ארבט אוף די אידן, מסמיבי זה ידר מלבן, מייסים רול אוף פארו ידר מלבן, ודו סמכת, אז כן עצר שכן הרויס דרפון די ארבט, ונוס דקר דרויס ולמען הנוי סוי בסבלו יסתום, הנוי סום יבועל עם מוצ'ת זה, ולמען הנוי סוי לפארוי, ואתם גילקת כאילו דם פורם בסבלו יסתום די ישראל, כדי די אידן זול מוזן גיין ארבטן, כשייתו שכם ליסבל. שתית באיבן אורי מיסקה נויס לפארוי. ווסידוס מיסקה נויס, רב ושמום זרגי דונגן חד אומר, שמסק נויס אס בעליהם. אבל דור די שתית מדי ארבט, איז נסתקן גבון די מצרים, צריך דטרין כאן ים. וחד אומר שממסקה נויס אס בעליהם. ממסקה נויס אס מדלדלויס אמרת זה אורם, צו לבדם וסדידם גדארבט בזה, ישתית ואינצלס מצרים, זרגי דונגן דיגנצה ביזו. דור אמר מה? אז למה ישרה שזוקת לא ידי צווי פשוט וסמדית סגיזוקת שתים נשדר המשך. נעובר סיטה כגוי רס יודם המשך דף מזוגן אז אתה יצטען דשרב ושמואל. השיגי תופעה לבניונים. אז זה מסק נסת בעלים ידרן הסבוי את הבניין יזמול פלטור נשטרפט וממסקה נויס זה דרן אבא סבויית יזדום אמר כלו איסק בבניין מסמסקה מייפטון צובויין יז מרחת נשנומה ריכטיק דוי צויס המיבר תאור אמן פרובו יצויס בסמות ברמבויין. שתית אספיסרים ואסרמסיס. איז די גמורת גאד בקבולה אז איז אין שטוט מדבי דנמן איז רב ושמום זה גדונגן חד אומר פיסו עם שמו ולא מוניקו שמו רמסייס שרישוין רישוין מסרויסס מות גיבוי את הביסלו סגיפלן מות גיבוי את הסגיפלן פארו את זה גאיסן אקסטר בוין אינדם פלאטס כנח נשתלטן כדי צנאי מוצ'ן וחד אומר רמסייס שמו ולא מוניקו שמו פיסו עם שרישוין רישוין מספיבוי את הפיטאוים בוילוי סידה זינק צח אינדרוד שתי דחה שיין אויסוי כן אירבה וכן אי פרויץ, כן רובו וכן פורצו מבועלי ואוסלוסן לושן אוסיד. אומר יש לו כשרוח הקוידש מבשרטון פדיהין ונדי רוח הקוידש כפדי מצרים. סטרגור נשתלפם, אלה מוליס כן נירבה וכן אי פרויץ לאוסיד. שתי טיפוסי כבר יוקוצו מפני בני ישראל. מלמד שיודוים עם בעיניהם כקויצים. וזה קוק מבדיהין וזה נפורה ורובה, עבר את זה כאילו די איג מדיגן צגוף יפול מתשתכדי כקויצים סישתך זה. שתית ויעבידו מצרים אז בני ישראל בפורך. בפורך, הבלוזר אומר בפה רך. מות זה ברוני בנגרת, קום, צלנית החרבטן, בתרגם גלט, ביז, זמרה אינגנית הרבט, דוקט איצטר הרבט פעמים זיסט. רב שמור בנחמינו, בפורך מיד בפריכה. סיצברך דם גוף, את השטרק הרבט, השוור הרבט. שתית ויהם מוררו אסחיים בעבוידו קושו, בחוימר ובלווינים, שתיתו הסגיפות ובכל עבוידו בסודי, אומר רובה. והתחילו בחוימר ובלווינים. ודוס נוח נשקושה, אבל בסוף בכל עבודה בסודם מבוזדיק ארבט. אז כל עבודוסו מאשר עובדו בהם בפורך, אומר רב שמואל בנחמין ורב יונס נמוסס כל עבודוסו מאשר עובדו בהם בפורך שהם מחליפין מלכס אנושים לנושים, מלכס נושים לאנושים, שתיתי מדרש למושל, אז דימנו עמדדפת ארבט ננקיך, ונדיבי ברבט נפלדר, אין שפן וסר, חויטב זניצים, ונדוסי דר עבודו קושו, ועוסמיניש רוגלינדם, זוג פירטויז די גמורי למען דום הנעם אוסום. ברשנו בפורך, ואבינו מצרים מזמני ישראל בפורך, רב לא זוזוג בפרח, או בדו בדם פוסיק, איזר מוידה אוכל בדם פוסיק, ושתית אס כל עבודו שם שעובדו במפורך, איזווד האמת אס בפריכם את השוורקאית, ועל דה פוסיק אי פתחונת, וימוררו אס חייהם. דור השרב אבירה, בשכה נושים צדקון יוי שוי בו יישא הדור, ניגלו ישראל מצרים, צרויז גמפר דיצאית, נז'יינות נפיורנות יום. ווסק מהם בשור שאולכו יסליש ומים בקודש ברוך הוא מזמן להם דוגים קטנים בקדים כלי נפיש ושויה ויסמך צומיים ומחצו דוגים. הוא בויז ושויף סויס לגן הטפלו פנפאי ירוף משפיסה שתי גדי רוי צווי טפלח אחס של חמין צובה שנפיס מזרמנו ואחס של דוגים. צוקו חונסן הוא מליך הויז די צווי טפלח אצל בעלין לסודי וזה ארבטן דוטן הוא מרחיץ אוי סויסון וסוך אוי סויסון הוא מאכיל אוי סויסון משמוד זה מצ'מם מגידי צווי אסוף ונפיש הוא משקו סויסון ונזקוק אוי סלוהן בין שפתויים. זאת ראה שבין מיצר הסוד אוי סצווי שנגבול אוי ואוס דגית איך פונדיזה את איך פונדיזה דאחרי צימיתן סמוק עם צנוע שנאמר עם תשכבון בין שפתויים וגוימו. בשכר תשכמו בין שפתויים, זוכו ישראל לביזס מצרים שני מודות נויס גפירט, כאן פי יוינו, דוסיס כלל ישראל ושתית יונוסי תמוסי, נך פה בכסף גבור מפדקת מצילבר וברויסאו ונדיפליגלם בירק רק חורוץ מתגולד, עושים בשכר דם ועושים תשכבון. הקים שמסעה בוריס מזרמנו בויס לבתיהם,
וכימי שמגיע הזמן מלדם דאפ גיבירן אול חויז ויולדויז בסודה כדי דימיצם זו נשנה מניקינדר תחס התפוח שנאמר שתי תשיר השירים תחס התפוח או איררטיחו או איררטיחו צערויז גם פומבויך פנממן שעות נויז גפירד וגוי מר שומו חיבלסחו ימיכו שומו חיבלו ילודסחו חיבלו לא שנחב לידה והקדוש ברוך הוא שולח משמי מורים המלאך משם מנקיר וסמך טרינו משפיר וסמימך תפה די קינדר צווק שטיין לדיבור מופן פלץ אויסון די קינדר זה גיבורן גיבורן כחי וזו אז בימי הלדה שמשפר אסס הבלד שנמר שתי תנפוסיקו מולדוי סייר ביועים הולדס אויסוך לקורס שורך נשגמן כבי הלדס זול שניידן דם טאבו ובמים לרוחץ למישי צוגלת מחן דיפלייש וגוימו ושתית פה פסוק עם ארום ואורחות צעיר במים ואשת אבדו מייך מעולייר ועשו חייר בשומן ומלאקד המלאך יזברנג זה אלוהם פדי קינדר שני עיגולים קיילך היא כסלויים שתי נרזי והברית איכות של שמן ואיכות של דבש שנמה וניקיו דבש מסלע משמן וגוימו מיכל מישור וכימי שמכירים בו עם מצרים בסדו קינדר אינדיפלדר בואים להורגון ונאסל מנס פדי קינדר ונבלויים בקרקע ומביאים די מצרים רנגן שבורים וחורשים על גבם, שנאמר על גבי חורשו חורשים וגוימו. לאחר שהולכים די מצרים, הוא מבץ בצים ויועצים כאיסה והסודה, שנאמר רבובו כצמח הסודה נסעתיך, סיבק סטרויס פונדרות כצמח הסודה. הקים שמסגד נגמון גרויס הקינדר, בואין אדורין אדורין קבוצס קבוצס לבותם, שנאמר ותירבי ותגדלי ותובוי צומתת נשתוב בעדי אדוים. אל תקרי בעדי אדוים, זוג דמר שו, בעדי אדוים מיינט, מצירונגן, דוח נשגוון הזה, שתהיה לבת ערם ואריה, אלו בעדרי הדורים. וכשניגלו הקודש ברוך על הים, הם די קינדר יכירו ותחילו, ועזום שגזן נשכין את דורות נינדיפלדו. שנאמר זה קיילי, דר קיילוס שעמול גזן ואן ויו. שתי טיפוסיק ויאמר מלך מצרים למיילדויס או איבריויס, עושה נות גייסן שיפרו, נות גייסן פורו, עד בשעס, מיילד די אידן, את הרער גדן נסחורים. רב ושמו לברגמן די מיילדויס, חד אומר אישו וביטו, ואחד אומר קלה וחמויסו, מן דומר אישו ביטו יוי חבד ומיריום, ומן דומר קלה וחמויסו יוי חבד ואלישבע בסמינודוב, עושה גוון דיווי תפונר הכהן. מיינד גמור תניה כמן דומר אישו ביטו, דתניה, שיפרו זו יוי חבד, ולא מוניקו שמו שיפרו שמשפר אסס אבלד, זה שתלת באופן פלץ. דבר אחר שיפרו שפורו ורובו ישראל ביום יום. פועו זו מיריום, ולא מוניקו שמו פועו, שאיסו פויו ראשי גוירס לבלד, דוקטרה שמשעשה עשו איסו איזי רצויהם, זה יפמחתם פרילך כדרך שמשחקים לתינויקוס בדבורם הריבן לשעשוי. דבור אחר פועו, שאיסו פויו זאת גשריגן ברוח הקוידש ואימרס, עשידו אימי שתלת בן שמישה איס ישראל. שתית ויומר ביילדכן עשו איבריוס וגוימר, זוג זה פרו וריסן על האובנועים. מה האובנועים? עומר אבחון או צוויגג, נראה שאתה גנגיז, אז זה גם הסימן, סימן גודל מוסולם, אז דימאם בזון שגיבירום באלטנם קינד, זון עבוד הקינד ונה נפל, את רום הסימן פונדילדה, צוקלן גלייך נמן ונגיביר ונרגנן, עומר להם בשור שקוירה הסלילד, ירחויסו ירפיס, פוני יולדס מצטננו יסקעבו נזמות קל וישתינו. דמר שויז מסביר, אז עוד זה גיבול זון, אז כן זה, כן שנרגנן קינד, מסיכום דרמצה פארן גיבור ואום, את עושה אובר, זה אובר לשתוקר את ציחה, את הגטיינת ממילא, אז את הגבול טיינרדן, זו זה ארגן די קינדר. ואיז דאומה, אז ישוון כסימן. נור הזה רופמן, דרמשבר ודי הפלץ ודי יולדס זיצת ולמשל זה גיבירות, רופמן עושה זה וסיגירות נצאובנועים כנכסיב, שתית, הבנג' וסרי זה היועצר כלי חרס, המחת קיילים פונלים, והירד ביס היועצר והנה הועסה מלוכה על האובנועים. מה היועצר זה הביא מחת די קיילים? יורך מכאן הרלטים פוס פונדיזד ויורך מכאן פוניצוויזד וסאדון דרולץ וסבדם מחת די קיילים המגלגל די ביצים באמצע. הזדועך את הפישו יורך מכאן ויורך מכאן והבלד באמצע. שתי טיפוסיק עם בנו ועמיתן נויסוי. עומר אבי חנינה סימן גודל מוסולם. בן פונוב למטו, הגי תרויס מטפונים פונונטן כדרך תשמישו וששתי תגימור נידו, בס פונו למעלו כדרך תשמישוסו, עם המילא זוקטר, הוריסן על אובנועים עם בנו, וכן גלייך זן, נוכפר רופי מוזן וריזו. שתי ותירנו המיילדס עשה אלויקים ולא יוסו כאשר דיבר עליהם וגוימו. ווסייס כאשר דיבר עליהם, לא הן מבוא אלי,
אם אש מעלן לא שנה ביה, כמו איוויו ויולאו, אומר רבי יסבא בחנינה מלמד שטוב און פארו אלה דבר רבי רצוזינדיק מזה, ולוי נדבו זו משמעס כמגוון. שתיל ותחיינו יש הילודים, ועושים ותחיינו זה מגם לב, זה דפת שתיים ולא ימיסו הילודים, לא זה מגמחת לב, טונה. לא ידיון שלא ימיסו איסון, אלו זו מבעלתן דקינדה בזה אינשטוב, ושום זו מגעת גוון שמספיקו יש להם מים ומוזן. שתיל תספרו רוב דמיילדו יש ווס תוצדו. ווסי מדי גזירה, איך זה עזום נוח קינדו. ותאמרנו מיילדס אל פארוי, כי לא יחנוש עם המצרויס העבריויס, כי חויויס אינו. מהי חויויס? אילי מחויויס מאמיש, דיינו מיילדויס, זה רוף נשכה מיילדס, זה רוף עוץ נשגביר עלין. המיילדס דף נשתה מיילדס, הצוויתה, אותו חיום לצריך או חי האחרית אלו אלודה. אלו אמרו לוי, הוא מזו כחיונים שלו. אז אם חיוס הסודה, וזה דף שכה מיילדס. יהודו גורריה שתי עידון יעידון נוחוש נפתולי היו לו שלוחו איסוסחו חמור גורם יויסב בחור שוער בניומין זי ויטרוף דכסיב בידי וסישתית בזי הנו מפנה במתחי הכסיבי ודלו הכסיב את אנדרי שוות עם כסיב אופן המצוזמן שטיפוסי כמו אימחו לוויו בנרויוס רובוצו וגוימו אז גנץ כנסת ישראל הזניקרו עלי ביכם שתית ואיק יורו המיילדו אסס אלויקים ונזו משגרג דקינדו ותחיין אס הילודים איזוויאס להם בוטים דריביש את זה ימח צחר זה דייגם בוטים ורוסמאין בוטים רב ושמואל עומזה גדונגן אחד אומר בוטי כהונה ולוויה איז לא ידעם דושתים פתמנדו אומר אז סיגיוון יוי חבד מתעלי שבע אז איז קלו וחמויסו איז פי יוי חבד איז הרויס ארם מתמוישה כהונה מתלוויה, ופנה לי שבע זה רויס, על בני ארון הקויאנים. ודמר שויז מציין אפילו, ווסייסות זה יגם לווים, לווים איז נישנוף ומוישה, גם שבט לוי זה נלווים, נודתר אצילה מזן שפטרן גימורה, אז אמרום, עוד גיגד זה וייב, איז מוישה נוחש גיבורן גיבור, או בזכוס דם, או תרצרי גינו ממנו, זה גיבורן גיבור מוישה, זה רויס פונירכת לווים. ואחד אומר, בוטי מלכוס, הזמן דומה בוטה קונה ולוי את הסערו ומוי שזה ימוד גירת, ומאן דומה בוטה מלכוס, אר לרנט, אסימנטה כיוכב בן מתמיריום, ומילא זרו הסתכה איך את מלכוס דוד נאמה ממיריום כעוסה דוד המלך, דכסיב, והתומוס עזובו, עזובו דוסיז מיריום, ומאת זה ניקום בדיקבלת פורס רוף בניר עזובו, ובתומוס מיינס זוגן, אז נישתה זה גשתור בנו, זה גמר מצוירס, מצוירו חושו וכמס, ואיקח לו כל לב אס אפרוס, אוטריגנומן נורבזיז נסרפה גבור אותו צריק חס נגעת מתיר. והתילד לא יסחו. איזפמן אז מרוף תירה פרוס וכסיב את דוביד בני שפרוסי וגוימר. זפמן אז דוביד יגמן העיניק לפו מיריום. בזדו איזדף י' א'.